הגעתם. שלום לכם. ברוכים הבאים לפרק חדש של אקורדים. בפרק הקודם מי שלא ראה, למדנו את אקורד C. אקורד טיפה קשה, אבל יבואו עוד קשים מאלה. חברים, לא להישבר. הוא נמצא שם בתיאור של הסרטון, או בדיסקריפשן. איך שלא תרצו לקרוא לדבר הזה. אותי זה לא מעניין. היום אנחנו נלמד אקורד הכי פשוט בגיטרה, מה שאני חושב. כי הוא פשוט שתי אצבעות, אצבע שלישית ואצבע רביעית. אין קלים ממנו. שמים את וכמו אקורד E שלמדנו לפני 2 שיעורים, אותו דבר כמו שמוציאים את האצבע הראשונה מהמקום ופורטים. מי שלא הבין, ברוך הבא. אז כן, נתחיל? לוקחים את האצבע השנייה, שמים אותה מיתר 50, בית שני. כרגיל, כמו אקורד E. לוקחים את האצבע השלישית, שמים אותה מיתר רביעי, בית שני. פשוט פורטים במיתר 60. אקורד נורא פשוט. אני אמרתי לכם, אני מקיים. עוד פעם, אני אגיד את זה עוד פעם, למרות שאתם צריכים כבר לגלות את זה, אבל עדיין, אני אגיד את זה עוד פעם לאנשים שטיפה לא שמעו, כי רוצים להעביר אחורה. אל תעבירו אחורה. הנה, אני חייב לדבר את זה עוד פעם. אצבע שנייה, מיתר 50, בית שני. באצבע שלישית, מיתר רביעי, בית שני. פשוט פורטים ממיתר 60. קל מאוד, פשוט מאוד. תודה רבה. מי שלא רואה, בקרוב יפתח לי בערוץ תוכנית ולוג, בו אני אראה לכם טיפה מהחיים האישיים שלי, ויהיה לכם נורא מצחיק, נורא כיף. בוולוג הזה יתערבב טיפה מוזיקה, למה כי לפחות זה ערוץ של מוזיקה, זה ערוץ של גיטרה, אבל זה גם של מוזיקה. יהיה מצחיק, כמו כל שיעור ושיעור, אבל פעם בוולוג זה 5 דקות ולוג. תאמינו לי, אוהב אתכם. תנו סאב, פרגנו בלייק, תנו קומנט, יאללה ביי.